טוב, כמה דקות של הלכות בין הלכה לערבית, שעתא דשמיא. מצוות עשה לקום מפני כל חכם. כך כותב שולחן ערוך, י' סימן רשמים ד', סעיף א'. כתוב מפני שיבה תקום, יש מצוות עשה לקום מפני כל חכם. ואפילו אם אינו זקן. למה כתוב בני שיבה תקום והדרת פני זקן? שם בקידושים למד בית עמוד בית, מה הוא כותב? הוא כותב את הגמרא, והדרת פני זקן. מה זה זקן? זה חכם שקנה חוכמה. לכן גם אם הוא קטן וחכם, ואפילו אם הוא לא הרב שלך, הוא לא הרב שלנו, צריך לקום. וכן מצווה לקום מפני שיבה מבני אדם זקן, דהיינו בן 70 שנה, אפילו אם הוא עם הארץ. הוא לא יודע לקרוא, הוא לא יודע לכתוב, אבל הוא שם כיפה, הוא שומר שבת, הוא בא לבית כנסת לשמוע את התפילה, ובלבד שלא יהיה רשע. כך כותב הבן איש חי, בן איש חי, ויש פרשת תצא, כי תצא בסעיף י' ב', כך הוא מביא בשיעות מנחת יהודה, כן? שכתב, שם הוא כתב שזקן, שאינו מכסה את ראשו, אין מצווה לקום לפניו. ויותר מזה, כותב בן איש חי, אותם אנשים שאינם מתפללים בכל יום ויום, ואינם מניחים תפילין, אין חיוב לקום מפני אדם זקן כזה. מפני אדם שהוא מבוגר בגיל 70. הזקן כזה, כותב בן איש חי, לא צוותה התורה לכבדו. לכן אם אדם מניח תפילין, כן, בא לבית כנסת, אדם פשוט, אבל בן 70, אתה רואה אותו נכנס לבית כנסת, אתה צריך לעמוד מלוא הקומה עד שהוא עובר אותך. הוא נכנס לבית כנסת, תעמוד לפניו. כך כותב, כן, כך כותב יביע עומר, מביא את זה גם בשו"ת שאלת יצחק, בשו"ת בית אבי, חייב אדם לעמוד מלוא קומתו לזקן, ולא מספיק רק להדר אותו, וכן חייב לעמוד מלוא קומתו לחכם, גם לחכם וגם לזקן. לדעת הארי, רבנו הארי הקדוש, צריך לקום מפני הזקן כבר מגיל 60 שנה, כן, מגיל 60 ומעלה. ואף על פי שהעיקר להלכה, כמו השס והפוסקים, שצריך לקום לזקן מבין 70 שנה, מכל מקום המחמיר לקום לזקן מגיל 60 שנה, תבוא עליו הברכה. כותב רבנו עובדיה הקדוש בשו"ת יביע עומר. עכשיו, יש הבדל בין 60 ל-70 לעניין ספק. אם הוא ספק בין 70 שנה או פחות, יש להחמיר לקום לפניו. אבל בספק אם הגיע ל-60 שנה, לא חייב לקום לפניו. טוב, מי שרוצה לראות את זה, זה מופיע בשו"ת יביע עומר, חלק ג' בסימן י' ד', ובשו"ת שבט הקהתי, ובשו"ת יצחק ירנן, חלק א', אז זה הדרך. טוב, חזק וברוך. טוב, הוא הביא כאן שאלה טובה. האם שאדם בן 70 עולה לספר תורה, או 60 לדעת רבנו הארי, שטוב להחמיר גם בגיל 60, הוא עולה לספר תורה, האם צריכים לעמוד בפני האדם כזה? עכשיו הוא הולך, אז כותב באמת בברכי יוסף, מביא את זה בן איש חי פרשת כי תצא, מביא את זה יביע עומר באות ח' באותו מקום, שגם בבית כנסת בשעת קריאת ספר תורה וקריאת שמע וכיוצא, אם הוא נכנס באמצע קריאת שמע, חייב לעמוד בפני זקן וחכם. וכמובן אין כאן חלילה זלזול בעקבות שמיים, היות והעמידה בפניהם היא קיום מצוותו יתברך. רבותיי, זה כבוד שמיים, כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. אז כך כותבים רוב הפוסקים להלכה, ועל זה הדרך. חזק וברוך.